תפתחו את ה-CDA, כנסו לחיפוש ותרשמו סקרין בעברית מסך באיות SCREEN, זאת אומרת דאבל E, ותלחצו search. רדו לאוטס, עכשיו תגלגלו למטה ותמצאו את התוכנה סקרין ספליטר. כנסו והתקינו. אחרי שכבר יש לכם את התוכנה, עכשיו זה עבודה עם המחשב. כנסו לאתר הבא. screensbuilder.com. פיתחו את הדפדפן הזה, About Screensbuilder, וכאן יש לכם את ההוראות, ושם בפורום אני יתרגם את זה. תלחצו על iDemo כדי להתקין, כדי להוריד יותר נכון. ייפתח לכם המסך הזה, תלחצו על Download. זה, כמו שאתם רואים, זה גם לווינדוס וגם למק. ש... 3.60 מגה-בייט. תורידו. עכשיו תלחצו כאן במסך ההתקנה Next. אצלכם יהיה עוד Next. אצלי זה מותקן, אז זה ככה, ואז תלחצו Finish. עכשיו בשולחן העבודה יהיה לכם את החלון הזה, iDemo. תלחצו כדי להפעיל. פה זה חלון שהוא ישאל אתכם אחר כך אם אתם רוצים עדכונים. אני עושה כן. פה בחלון הזה אתם רואים תמונה של האייפון, סימולציה גדול. תלחצו על מה שהוא מגלה. כרגע אצלי זה עם וי-פיי, זה יכול להיות גם עם כבל מחשב רגיל. תלחצו על זה, ועכשיו זה יהיה ככה, ופה זה ייראה ככה. תלחצו כדי לפתוח, תגלגלו את זה, ועכשיו כל מה שאתם עושים פה יהיה גם שם. נגיד פתחתי את הפרובולושן, פותח גם פה. יצאתי, גם פה זה יצא. ופה זה, אתם גם תראו פה למעלה,
You are running iDemo in trial mode. זה אומר שאתם מריצים כרגע את הגרסה הדמו, לא הגרסה המלאה, ככה שכל דקה, הנה תראו, כל דקה זה יצא מזה ויש לכם אפשרות רכישה. פורשה יפתח לכם חלון כזה, ופה אתם תקמו אם בא לכם. ולדעתי בטריאל מוד זה לא מפריע, פשוט ללחוץ, זה פשוט ללחוץ עוד הפעם על הסמל הזה ועוד הפעם ככה להחליט את זה, וזהו, יש לכם את זה מותקן כל פעם שתרצו.